היי, איפה, מה קורה? היי, איך הולך? בסדר, את יודעת, אני את מנקים לתתה של פוגול הכדורסל באמצע. מה, יש משהו? את רוצה ללכת לפגוש את שלומי? הבנתי שהוא מאוד בעניין. את יודעת איך זה, תלכי לשם, תפגשי אותו, תעשי מה שאת יודעת לעשות, ויהיה בסדר. טוב, מה לעשות בינתיים? אני יודעת. מה, את במיטה כל היום?